ערב טוב, שבוע דרמטי לכלכלה הישראלית. חברת דירוג האשראי פיץ' מורידה את הדירוג של ישראל מ-A פלוס ל-A, והכתבים הכלכליים של התקשורת הישראלית משתגעים. אנחנו רוצים לפנות לאחד מהם, לחנן חודורוב שנאוצר טוב. ערב טוב לך. ערב טוב. אז אתם הכתבים הכלכליים מדברים על דרמה ועל אסון בהורדת דירוג האשראי, אולי תסביר לנו מה זה אומר? כן, פיתחי, הורדת דירוג האשראי זה משהו שבהחלט נוגע לכולנו, ואנחנו תכף נרגיש את זה טוב טוב בכיס. אוקיי, אבל איך נרגיש את זה בכיס? לא יודע, זה ככה שמעתי שכולם אומרים, לא יודע, אני אצלי בכיס יש לי מפתחות של הטוסטוס, סוכריות חמוצות, אני לא רואה שיהיה בזה שינוי באמת, אני רואה לי שהסוכריות המשך, אני לא אוהב את המתוקות, אני אוהב את היותר את החמוצות. כן, אתם תמשיכו להיות חמוצים, אולי בכל זאת, מה זה אומר שפיץ' קובעת שהאשראי שלנו ירד ל-A? דירוג אשראי A אומר דבר אחד, A, הזדמנות לעלות לקשקש על כלכלה. תסביר. תראה, זה הכל סטגנציה. סטגנציה ביחס תוצר חוב לנפש, גם פיסיקלית וגם נומינלית, מה שמתבטא בדולר שעולה מול השקל ויוצר סטגנציה בממדדים המשתנים, המחירים בקופות גמל, בתעודות הסל, בתעודות הרגל, במדד המאה ובמדד הניקייב. עדיין לא הבנתי כלום. יפה, נו, הנה, אז אנחנו בדרך הנכונה. רק נוסיף את נושא האג"חים והמחירים ועלייה בתוצר הגולמי לנפש ובחרטוט הכלכלי לנפש. כל הנושא הזה של התחלות בנייה, מחיר למשתכן, מחיר למתרחן, פעם ה-38 שתעלה ותהיה פעם ה-40, פינוי-בינוי, נצטרך תשומות. אתה יודע כמה זה נוגע לתשומות? אני לא יודע. אז בואו נעבור לירקות ופירות, למשל. דוגמה, עגבניה שעלתה 6.90 לכאילו, תעבור סטגנציה ותעלה ל-34 שקל 90. מה? כן, אני קונה את השרי, העיקרות האלה שמייצרים אותם בעיקר בספרד. קח תפוחים, בוא נדבר על תפוחים למשל. קח תפוח גל הירוק לעומת תפוח גרנדסמית אדום. אתה תראה שינוי משמעותי בצבע של התפוח. פחות ירוק, יותר אדום. מה? מה? קראת את הדוח? לא. מזל, אז זה יעזור לי להמשיך לחרטט. כתוב שם שסמוטריץ' מנהל מדיניות על הפנים, מדיניות כלכלית, והרפורמה המשפטית היא הרסנית לכלכלה הישראלית. כל זה כתוב בדוח. לגמרי, ומונחים כמו סטגנציה, שאתה בכלל לא תבין. אין לי מה לדבר איתך על זה בכלל. תגיד, בסוף זה לא כי המלחמה עולה המון המון כסף בכל יום? ברור, כי סמוטריץ' קנה מלחמה יקרה מאוד, הוא לא הלך לבדוק איפה אפשר לקנות מלחמה בזול, עשינו סקרי שוק, צריך לראות, היינו צריכים לקנות מלחמה זולה יותר, יש מלחמות נהדרות, לא של היבואנים הגדולים, אפשר לקנות אותם יותר בזול, מיבוא מקביל. לא קונים מלחמות. עוד דבר, כולנו נצטרך לעבוד יותר. במה? כן, פיתחי, בלנסות להבין איך זה קשור אלינו, קודם כל. תראה, אני מעריך שאנחנו נצטרך כולנו להדק בזמן הקרוב את החגורה, לפתוח את השוק ליבוא מקביל, לעודד את הצדדים מקומיים לפירוק התאגידים, וגם לעודד יבוא מקביל. אולי של פרשנים כלכליים שמחרטטים על כלכלה, אולי. לא, זה דווקא יש לנו בלי עין הרע, יותר מדי. דווקא פה הייתי משאיר את השוק בסטגנציה, לתת לסטגנציה לעשות את העבודה שלה באופן סטגנטיבי.